כמה טוב שבאת בדיוק בזמן, הכלה נרגשת, ראו את החתן, שמחים ומושרים הם ביום חגם, ואנחנו יחד נשמח בשמחתם. ושיטו יד, הרימו קול, בואו נשיר בכל גדול, אמרו אמן, שאו ברכה לחתן ולכלה. מזל טוב, מזל טוב לחתן ולכלה. אריה מהנהלת חשבונות ואסתי ממשכורות. אסתי, אל תשכחי אותנו אחרי החתונה. ומי שלא הביא צ'ק מספיק גדול, לא לדאוג, אסתי כבר תוריד לו את זה במשכורת. טוב, אז הוועד ביקש ממני להכין תוכנית אומנותית, והייתי רוצה להזמין לבמה בחור שעובד אצלי במחלקה ברוח ימים אלה, הולך על השמירו סייג. גבירותיי ורבותיי, קבלו אותו, את המדען הבדחן, החשבונאי, הבן זונאי, השווייצר של ההערה שלנו, אלברט איינשטיין! ערב טוב, אלברט, ערב טוב. ערב טוב. מה שלומך? עשר, עשר! כן, כן, הוא מרגיש עשר, עשר פה אצלנו בארץ, ואנחנו נפתח בסדרת תרגילים פשוטים לחימום הקנה, 722 כפול 3,356 בריבוע. 171,453. כן, כן, כן! ולמי שיש מחשב כיס בשעון מוזמן לבדוק אותנו. 4,356 כפול 7,756.666 חלקי שורש משולש של 4,352.2277. 954,592.777132. כן, כן, כן! אופן! יוצא מתל אביב שעה 9 במהירות 60 קילומטר לשעה. באותה שעה יוצא נהג משאית מחיפה במהירות 70 קילומטר לשעה. באיזו שעה ייפגשו בחדרה! טוב, זה כמובן יחסי. כלומר, צריך להביא... 11.5! 11.5! אלברט, אתה התחממת? כן. אתם התחממתם? אם כך, נוכל לעבור לחישוב הבא, אורקסטרה! כמה עלתה המנה? 22 דולר. כמה קיבלו הזמנה? 400 מוזמנים. תכפילו זה וזה! 8,800. תכפילו זה וזה! 8,800. כמה שמלת קלה? 560. וכמה עלתה הפעלה? 2,050. תוסיפו זה לזה! 11,400. תוסיפו זה לזה! 11,400. עכשיו נחלק את זה שוב ב-400 מוזמנים, וזה ייתן לנו 38 דולרים. כן, כמה זה בשקלים? 97 שקל. וכמה זה בלירות? 1,400,000. זאת אומרת שמי שהביא צ'ק בסכום יותר גדול אכל אותה. וגביר אותה לא רבותיי, כסף, כסף לגאון היהודי, כסף על המצח, בתחתונים, ותקור סכן, תקור, לכולם!